אני רוצה למסור הודעה קצרה. לפני שעה קלה נעצרו שני חשודים, חברים בארגון טרור, שזממו לבצע פיגוע שעביר את המזרח התיכון. הודות לתושייה של משטרת ישראל, ובייחוד שניצב פיני דותן, הרבה אדוני, שהיה על הרכבת, נמנע אסון כבד. צב דותן, האם הייתה היערכות מוקדמת לסוג הזה של תרחיש? תראי, כל האירוע כרגע בשלבי חקירה, עוד מוקדם לדבר על מה היה או לא היה. צב דותן. ומה תגובתך לשמועה על שני ילדים שהיו מעורבים באירוע? מדובר באיתמר ונעמה, שני אחיינים שלי. הם פשוט התפלחו לרכבת. תודה לאל, לא קרה להם שום דבר. צב דותן. והשמועה שהם אלה שעצרו את הרכבת? שמועה נחמדה. אם יעשו יום אחד סרט על כל זה, ייתנו טיפ לתסריטאי שישים שני ילדים שמצילים את המצב ברגע האחרון. טוב, אז לפני שאני עוברת לשיר הבא, אני רוצה להגיד ערב טוב לשני חברים טובים שלי שנמצאים איתנו כאן הערב. נפגשנו לא מזמן בחוף הים, הם עזרו לי מאוד. רוני ותום! השיר הבא מוקדש לכם. כמו שאני בלי תנאי, בלי סלאו כמידי, שיאהבו אותי כמוך, הלוואי. אתה רואה בי משהו טוב, אתה אומר לך, נתת לי שירים נקיים כל כך, מה לוחש לי איך אני אוהב אותך. היום יש אלף אנשים שמגדירים אותי חברך, אם מישהו פה נותן זה כדי לקבל בחזרה, אוהבים אותי היום, נכון? שלא מוחק פה אנשים על עבירה אמן וכולם יאהבו אותי ככה כמו שאתה. תגידי, מה הילך שלך אז בחוף? אתה באמת רוצה לדעת? היא אמרה לי, אל תעשי כלום, הוא יבין בעצמו. וואלה היא צדקה לגמרי. בדוק שני,